‫אנחנו בתימן הגענו לזמן הזה ‫לראות פה את כל הקהל הקדוש יחד איתנו. ‫וזהו, מה אני אגיד? ‫לקראת הסוף אני אגיד ‫שנתראות עוד 50 שנה ‫בזמן השם בשביל הפעם, ‫אבל אבל כרגע באמת ‫שמחה גדולה לראות פה את כל הקהל הקדוש. ‫אנחנו ניתן על מצוות הקהל, ‫ושאלה של זמנה של מצוות הקהל, ‫האם הוא זמן קבוע? וכך נאמר כשמשה רבנו חותם את התורה, ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנה אל הכהנים בני לוי הנושאים את ארון ברית אדוני ואל כל זקני ישראל. ויצב משה אותם לאמור, מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. בבוא כל ישראל לראות את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקהל את העם. האנשים והנשים והטף וגרך אשר בשעריך למען ישמעו ולמען ילמדו ויראו את אדוני אלוהיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת ובניהם אשר לא ידעו ישמעו ולמדו ליראה את אדוני אלוהיכם כל הימים אשר אתם חיים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. לא צריכים להיות בעל שמיעה מוזיקלית מיוחדת כדי לשמוע פה בכל מילה ומילה, ולא פחות מזה, יכולתי להדגיש, אבל אם הייתי מדגיש, הייתי צריך להדגיש כל מילה, אז בואו נגיד, מספיק שקראתי, אין כאן מה להדגיש, אבל הדברים נאמרים ממש באותו סגנון, וממש באותם מילים, בתחילת משנה תורה, וכך נאמר שם, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסור מלבבך כל ימי חייך והודעתם לבניך ולבני בניך. יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב באמור אדוני אליי הקהל לי את העם ואשמיעם את דבריי אשר ילמדון ליראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה ואת בניהם ילמדון. מה אנחנו צריכים? יש לנו הקהל ולמען ישמעו, למען ילמדו ויראו את השם ובניהם אשר לא ידעו ישמעו כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. ממש אותם מילים, מה שלמעשה אומר לנו באופן ברור ומובהק שמצוות הקהל נועדה לא פחות מאשר לשחזר את מעמד הר סיני. כלומר לא די בשום פנים ואופן במעמד שהיה לפני 330 שנה וחצי מהיום, אלא יש צורך לשחזר את זה 1 ל-7 שנים, את מעמד הר סיני, ממש כפי שהדברים נזכרים כאן. החידוש של התורה, יש כאן 2 חידושים, ששחזורו של מעמד הר סיני צריך להיעשות במוצאי שנת שמיטה, כמו שנאמר כאן, מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. אנחנו קוראים לזה, אבל זה סלנג, לא יותר, מוצאי שנת שמיטה, זה לא מוצאי שנת שמיטה. זה הזמן של סעודה שלישית, של ראווה דראווין. כלומר, נגיד בקצרה, לא יהיה לנו זמן כרגע להוכיח את זה, ראש השנה האמיתי הוא שמיני עצרת. הוא ראש השנה האמיתי. בעצם 2 החגים הרחוקים ביותר זה מזה הם שמיני עצרת ושמחת תורה. אלה 2 החגים הרחוקים ביותר. אתם תגידו הרי הם דבוקים? לא, הם לא דבוקים. השנה מתחילה בשמחת תורה, בשמיני עצרת, ומסתיימת בחג הסוכות. וכמו שנאמר כאן, מקץ 7 שנים במועד שנת השמיטה, שנת השמיטה זה מקץ 7 שנים, כלומר בסיום השנה השביעית. והתורה אומרת, וחג האסיף בצאת השנה, חג האסיף תקופת השנה, כלומר השנה מסתיימת בחג הסוכות, זה הגיוני מאוד שהרי זה חג האסיף. כן, בחג האסיף אנחנו אוספים את התבואה, מסכמים את השנה, בשמיני עצרת אנחנו מתחילים להתפלל על הגשמים, כלומר מתחילה השנה החדשה, שצריכים לחרוש, לזרוע, ולהתפלל על הגשמים. ובכן השנה מתחילה בשמחת תורה, מסתיימת בסיום חג הסוכות. וגם אנחנו מתחילים את התורה במקביל, כמובן, מתחילים אותה בשמחת תורה,
לעניות טעמי החתן העיקרי איננו חתן תורה אלא חתן בראשית, כן? התחלת התורה יהיה שמחה. אנחנו לא עושים, מה אנחנו שמחים בחתן תורה? וימות שם משה ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, זה לא שמחה. השמחה הגדולה היא ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, ויחולו השמיים והארץ בכל צבאם, וישבות ביום השביעי ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. השמחה הגדולה היא תחילת התורה. אנחנו מתחילים את התורה תחילת השנה, השנה מסתיימת כאמור בחג הסוכות, ואם כן מקץ שבע שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות, זה לא אחרי שיצאה שנת השמיטה אלא זה סיומה של שנת השמיטה. ואם כן יש לנו כאן שני חידושים במצוות הקהל, א' שזה בחג הסוכות וב' שזה בשנת השמיטה. מה הקשר בין מצוות הקהל לחג הסוכות ולשנת השמיטה? ואז אנחנו נדבר על מצוות הקהל אחר כך בהמשך הדורות. אז קודם כל הקשר בין שנת השמיטה למצוות הקהל. שנת השמיטה, איך שלא נראה את זה, בני ישראל בעצם עוזבים את הארץ וחוזרים למדבר. צריכים לקרוא קצת מסכת שביעית. כן, יש לנו פרק שמתחיל הפיגם והירבוזין, כן, יש לנו שם על הלוף, בקיצור, כל מיני צמחי בר, שאנשים היו עולים להרים ועוקרים כל מיני שורשים של צמחי בר, וזה מה שהיו אוכלים, כולנו יודעים מה זה לאכול לוף. אמנם לא מדובר פה על הלוף הצבאי, נדמה לי שהם כבר לא מכירים אותו, כן, אלה שהיו בני זמניות מכירים את הלוף הצבאי ואיזה תענוג זה לאכול את זה, אבל הלוף שמופיע במסכת שביעית הוא לא משהו יותר טוב. מדובר שם על, סליחה, מדובר שם על, נעשה פה שקט, מדובר שם על מצוות, כלומר מצוות השמיטה שכמובן לא קיימו אותה על ידי מכירת הקרקע לגוי, ולא הביאו ירקות ופירות מעזה, אלה שיותר דתיים ומקפידים יותר במצוות, שהם מביאים את הירקות ואת הפירות מעזה שיהיו לי בריאים, אבל מדובר אנשים פשוט הלכו לחפור באדמה שורשים של צומחי בר ולאכול אותם. הארץ חזרה להיות מדבר, ממש כמו שמתאר הושע, לכן הנה אנוכי מפתיה והולכתיה המדברה ודיברתי על ליבה. הארץ כולה חזרה להיות מדבר ואנחנו חזרנו למדבר סיני. ואז אם זה אולי לא מספיק, זה שאנחנו חיים והשדות שלנו כמו מדבר, אז אומרים לנו בחג הסוכות, עכשיו גם תצאו מהבית ותחזרו למדבר, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים. ואנשים כבר נמצאו ממש עם הלשון בחוץ, מכל בחינה, בחג הסוכות כבר אין מים, בגלל שנמצאים בסוף השנה, אצלנו יופי, יש מתקני התפלה. אבל זה לא מובן מאליו במזרח התיכון, בעיקר בשנות בצורת, כמו שאנחנו מכירים אותם השנים האחרונות, זה לא מובן מאליו, הדבר הזה שיש מים. אז לנו בברזים יש שניים, אבל אני רוצה שתדעו שחסרים לנו, באדמה, חסרים לנו 12 מיליון קוב. מה אמרתי? 12 מיליארד קוב חסרים לנו, כן? כלומר, ממש הארץ נמצאת, בחג הסוכות נמצאת בסוף המים, כן, גם אם זה לא שנת בצורת, ממש אנשים שותים את המים האחרונים שיש בבורות, שהם בדרך כלל גם גלוחים יותר. וזה ממש תחושה של חיים במדבר, שאין אוכל ואין מים. ועכשיו בשבעה ימים האחרונים גם אומרים, תצאו מהבית ותלכו לגור בסוכה. ואז אנחנו הולכים למדבר, מקבלים שם את התורה, מצוות הקהל, מגיעים לירושלים, קוראים את התורה, מקבלים מחדש את התורה, כמו שאמרנו, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, ותשכח את הדברים אשר ראו אליך ודעתם לבניך ולבני בניך. מקבלים את התורה בחג הסוכות, כדי בשמיני עצרת להיכנס הביתה. כלומר, להיכנס לארץ ישראל. שמיני עצרת הוא חג הבית. עצרת תהיה לכם, כלומר, עצורים בבית, זה חג הבית. נבין מהי המשמעות של מה שאומרת הגמרא, שמי שיושב בסוכה 8 ימים עובר על בל תוסיף. כי מי שיושב בסוכה ביום השמיני בעצם חוטא בחטא המרגלים, נשאר במדבר. כן, המטרה היא בשמיני עצרת נכנסים בחזרה הביתה, זוכים בארץ ישראל וזוכים בגשמי השנה החדשה וזוכרים לחרוש ולזרוע מכוח העובדה שקיבלנו מחדש את התורה במדבר, ובזכות התורה נכנסים לארץ ישראל. היחס בין התורה לבין ארץ ישראל,
צריכים לזכור, אני יודע, פעם נאמר על ידי הרב שך, גאון ישראל וקדושו, זכר צדיק לברכה, שאמר שהתורה חשובה יותר מארץ ישראל, שהתורה קדמה לארץ ישראל. קודם קיבלנו תורה ואחר כך ארץ ישראל. נו, באמת, מה זה אומר? מה שראשון הוא חשוב יותר? מי אמר? אבל הרעיון הוא כזה שמכוח קבלת התורה אנחנו מקבלים את ארץ ישראל. ארץ ישראל היא ארץ היהוד. היא הארץ שאותה אנחנו מקבלים כדי לקיים בה את התורה. כלומר, רק מכוח קבלת התורה אנחנו מקבלים את ארץ ישראל. פעם בשבע שנים, סיומה של שנת השמיטה, אין מים, אין אוכל, הכל מדבר. יוצאים גם לשבעה ימים לסוכה כמו שהיה במדבר, יושבים בירושלים, שומעים את דברי התורה במשך שבעה ימים, זוכים בשמיני עשרת לקבל את ארץ ישראל, לקבל, אומרים, תפילת גשם, וכל הכרוך בכך, ממילא מצוות הקהל קשורה כאמור, גם בחג הסוכות, וגם בשנת השמיטה. ייתכן, שמעתי בתור וורט, אבל וורט יפה, ממורים לרב וייטמן, שמעתי פעם, אני חושב רעיון יפה. כל שנה אנחנו מביאים את ה... ביטוי של האסיף שלנו, את הצמחים, את ארבעת המינים, מביאים לבית השם. מה האסיף שלנו בשנת שמיטה? מה צריכים לעשות כל שנת השמיטה? הרי לעבוד בשדה אי אפשר. אז מה עושים? יוצאים לשבתון. מה עושים בשבתון? לומדים תורה. מביאים את האסיף שלנו לבית השם, מצוות הקהל, גם כן המשך של העניין הזה. גם כל הדבר הזה יכול בהחלט להצטרף. ושוב, מי שקורא את התורה... זה מי שמחליף את משה רבנו, גם כאן, שכתוב, תקרא את התורה הזאת, את כל ישראל באוזניהם, אל מי הוא מדבר? אל יהושע, שממשיך את משה. הפרשה מתחילה, כן, ויקרא משה ליהושע, ויאמר אליו לעיני כל ישראל, ואומר לו, מקד שבע שנים, תקרא את התורה הזאת, את כל ישראל באוזניהם. זה מה שעושה המלך. משה רבנו, צריך לדעת, משה רבנו בפשט המילים, זה לא משה שלימד אותנו תורה. משה רבנו, זה משה מלכנו, משה אדוננו, כלומר הוא היה המנהיג של עם ישראל. משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו ושפך לו הקיטול על פניו. רבו, הכוונה אדוניו. כלומר המלך הוא המתווך והוא הקושר אותנו בברית עם הקדוש ברוך הוא מחדש. כל הדבר הזה קשור כאמור למוצאי שמיטה. והשאלה שאני רוצה לשאול, האם מצוות הקהל זה רק שם, וכל דבר אחר שנעשה הקהל זה בגדר בל תוסיף, או בגדר משהו שהוא רק בגדר כאילו, ולא המצווה עצמה. זאת השאלה שאני רוצה לשאול, ואני רוצה להוכיח שהמצווה הזאת, מצוות הקהל, שייכת לאו דווקא. לאו דווקא בסוכות של שנת שמיטה, אולי אפילו לאו דווקא בסוכות. ולצורך זה אני רוצה להתגלגל במצוות הקהל שעם ישראל ידע במשך הדורות מה אנחנו יודעים עליהם. נזכיר, אנחנו יצאנו זה עתה מיום הכיפורים, וכולנו יודעים איך הקטורת מכפרת, וכיסה ענן על הקטורת על הכפורת אשר על העדות ולא ימות. כאן מתחילה הכפרה על עם ישראל. אבל הנה אנחנו שומעים במצב שהוא כלל לא יום הכיפורים, ואפילו לא בתוך בית המקדש, אלא במידה רבה להפך. במידה רבה ההפך הגמור. וכאן אני כמו כל דרשן הולך לצאת ידי חובת הדרשן הידוע, ודורש פסוקים בפרשת קורח. וכך נאמר שם, וילונו כל עדת בני ישראל ממחרת על משה ועל אהרון לאמור, אתם המיתם את עם אדוני, ואז וידבר אדוני אל משה לאמור, דילגתי קצת, הרומו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרעגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם, כי יצא הכסף מלפני אדוני החל הנגב. ויקח אהרון כאשר דיבר משה וירוץ לתוך הקהל, והנה החל הנגב בעם, ויתן את הקטורת ויכפר על העם. זה מה שעושה הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים, לפני ולפנים. כאן זה לא יום הכיפורים. זה לא רק שזה לא לפני ולפנים, אלא זה בגדר שחוטי חוץ. הוא הולך ומקטיר את הקטורת בחוץ כדי לכפר על העם, כדי לחצוץ מהפורענות, מהכסף. ואנחנו יכולים לראות שעבודת יום הכיפורים יכולה לחרוג מיום הכיפורים.
לא רק יכולה לחרוג מיום הכיפורים, יכולה לחרוג אפילו מן המקדש עצמו, זה מסוכן מאוד, אני אומר דברים מסוכנים מעין כמותם, אבל העובדה היא שזה הדבר שקרה כאן. צריכים לזכור שגם כשהשם אמר למשה, אמור אל אהרון ואל יבוא בחולות אל הקודש, זה לא היה ביום הכיפורים. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרובתם לפני השם וימותו. קרה אסון כבד מאוד בשעת חנוכת המשכן. מתו שני הכהנים, נזכור שהיו בסך הכל 5 כהנים. מת 40% משבט הכהונה. שני הכהנים הנבחרים אחרי אהרון. הם אלו שמתו שם, קרה שם אסון. ואהרון ראה צורך לבוא להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, לשמוע מה קורה, להבין. והקדוש ברוך הוא אומר לו, כך תיכנס. רק בסוף הפרשה נאמר, והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם. לפני כן זה לא נזכר. זה לא נזכר כעבודת יום הכיפורים. זה נזכר כאיזשהו צורך לכפר על העם כשקרתה טראומה מאוד גדולה. כלומר, זה הקטורת שייכת ליום הכיפורים, על פי המושג שלנו יום הכיפורים. כן, אנחנו מדברים על יום הכיפורים, עדיין מדברים. איזה קבוצה תפסיד, מכבי תל אביב תפסיד 5-0 בכדורגל, אז יגידו, זה היה יום הכיפורים שלה. כן, על משקל מלחמת יום הכיפורים. כלומר, גם כאן, זה יכולה להיות איזושהי טראומה גדולה שהעם נמצא בזה, קרה כמה וכמה פעמים, ואתה מוצא את הכהן הגדול נכנס פנימה, מקטיר את הקטורת. דברים כאלה אומר הגר"א רק לגבי אהרון, מורנו הרב יואל בן נון, כתב את זה גם כאיזושהי תופעה תמידית שקשורה ליום הכיפורים, ועבודת יום הכיפורים יכולה להיות מחוץ ליום הכיפורים. ואני רוצה לשאול את השאלה, האם דברים כאלה יכולים להיות גם בדבר הכל כך קריטי הזה, זיכרון מעמד הר סיני, הישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. ובואו נראה דוגמאות למצוות הקהל או משהו, דמוי הקהל, אבל לעניות דעתי זה הקהל גמור. וכיוון שאני מסתכל על השעון, אז אין לי ברירה אלא להתחיל מהסוף. כן, למרות, היה צריך במבנה לבנות את זה, אז הייתי צריך להגיע לזה אחרי שהייתי מביא את כל הוכחות הביניים, ואז להקות בפטיש. אבל אני חושש שמה שיהיה, אני אתן את כל הוכחות הביניים, ואני אשאר בלי הדברים המרכזיים. אז לא נחמד, אבל נתחיל מהסוף. אני לא חושב שיש לנו ברירה כאן, ואתחיל מעליית עזרא לארץ ישראל. וזה אירוע, שהאירוע שאני מדבר עליו, המהפכה הרוחנית הגדולה שעשה עזרא, חז"ל אומרים על האירוע הזה שאני מדבר עליו, שראוי היה עזרא שתינתן תורה על ידו אלמלא קדמו משה. כלומר, יש לנו כאן ממש אירוע שחז"ל מקבילים אותו למעמד הר סיני. זה מתחיל בראש השנה, וכך נאמר בספר נחמיה בפרק ח', סוף פרק ז', רוצה להיפתח. ויגע החודש השביעי, כלומר ראש השנה, ויגע החודש השביעי ובני ישראל בעריהם, ויאספו כל העם כאיש אחד אל הרחוב אשר לפני שער המים. ויאמרו לעזרא הסופר להביא את ספר תורת משה אשר ציווה אדוני את ישראל, ויביא עזרא הכהן את התורה לפני הקהל, מאיש ועד אישה וכל מבין לשמוע בכל אחד לחודש השביעי. ויקרבו לפני הרחוב אשר לפני שער המים, מן האור עד מחצית היום. חצי יום אנשים עמדו ושמעו, ככה חגגו את ראש השנה. מהאור עד מחצית היום, פחות או יותר זמן התפילה שלנו. בואו נגיד, המחצית הראשונה של היום, אצלנו אנחנו לא מתחילים בדיוק באור, אבל גם גומרים ככה באחד או בשתיים. נגד האנשים והנשים והמבינים ואוזני כל העם אל ספר התורה. ויש כאן תיאור, ויברך עזרא את אדוני האלוהים הגדול, ויענו כל העם אמן אמן במועל ידיהם, ויגדו וישתחוו לאדוני אפיים ארצה. ומכאן בעצם אנחנו לומדים את נושא ברכת התורה. יש גם אסמכתא מגישם השם יקרא, אבל זה המקור הברור. וכאן יש, ויקראו בספר, אני מדלג, ויקראו בספר בתורת אלוהים מפורש בשום שכל, ויבינו במקרא. כלומר, תרגמו את זה לעם,
שניים מקרא ואחד תרגום, שם לא תרגמו לארמית, תרגמו לבבלית, לארמית בבלית, היה ממש צריך לתרגם, כי אנשים לא הבינו את מה שכתוב. והתיאור הזה ממשיך, שם נתקן יום שני של ראש השנה, שהוא לא מדאורייתא, אבל אנחנו רואים שהוא נתקן שם בעזרא, וביום השני נאספו ראשי אבות לכל העם, הכהנים והלוויים. וכתוב שם ככה, וימצאו כתוב בתורה אשר ציווה אדוני ביד משה אשר ישבו בני ישראל בסוכות בחג בחודש השביעי. לא ידעו את זה, ממש לא ידעו תורה, לא ידעו שום דבר, שם למדו את זה. טוב, יש שם תיאור, אני מדלג, ויצאו ויביאו ויעשו להם סוכות איש על גגו ובחצרותיהם ובחצרות בית האלוהים וברחוב שער המים וברחוב שער אפרים. ויעשו כל העם השבים מן השבי סוכות וישבו בסוכות, כאילו עשו מימי יהושע בן נון בני ישראל עד היום הזה, ותהי שמחה גדולה מאוד. מה היה המיוחד בחג הסוכות שם? לא נפרט כרגע. אבל מה עשו בחג הסוכות? ויקרא בספר תורת האלוהים יום ביום מן היום הראשון עד היום האחרון, ויעשו חג שבעת ימים וביום השמיני עצרת כמשפט. כלומר, כל העם ישב בירושלים, כולם בנו סוכות, וכולם קראו במשך כל ימי חג הסוכות, קראו בתורה. זה מה שעשו. כלומר, קימו מצוות הקהל. אני יכול לעשות את החשבון, אבל אתם רק תצאו מוטרדים מזה, אני גם צריך לוח ומספרים ולהראות לכם, זה לא היה במוצאי שמיטה. יש לנו חישוב שני מדויק, זה לא היה במוצאי שמיטה. ועזרא קיים איתם לא פחות מאשר מצוות הקהל. בחג הסוכות בירושלים, שם הם קיבלו עליהם את התורה. חשוב להדגיש את הדבר הזה, דבר ששמעתי פעם ממורי ורבי הרב יואל בן נון, שווה להשוות את עזרא למה שקרה דור אחד קודם. דור אחד קודם היו לנו זרובבל ויהושע, מה שנקרא העלייה הראשונה. העלייה הראשונה מיד אחרי הצהרת כורש. וכך כתוב שם בספר עזרא, כן, כתוב, אני קורא בפרק ג', ויעשו את חג הסוכות ככתוב, גם בימי עזרא, גם בימי זרובבל, כלומר דור אחד קודם. ויעשו את חג הסוכות ככתוב, ועולת יום ביום במספר כמשפט דבר יום ביומו, ואחרי כן עולת תמיד ולחודשים ולכל מועדי אדוני קודשים ולכל מתנדב נדבה לאדוני וכו' וכו' וכו'. כלומר, מה היה הדגש בחג הסוכות בימי זרובבל ויהושע? קורבנות. אנחנו יודעים, חג הסוכות משופע בקורבנות, פרים 13, אלים 2, כבשים בני שנה, 14 תמימים. אין לנו חג שמשופע בקורבנות כמו חג הסוכות. עזרא הופך את כל הדגש, ועושים סוכות בירושלים ויושבים כל היום וקוראים בתורה. זה דבר אחר לגמרי. זה אולי מזכיר מבחינה מסוימת את המהפכה של רבן יוחנן בן זכאי בעקבות חורבן המקדש. כדי להסביר את זה אנחנו צריכים הרבה זמן, אבל דבר אחד ברור, הוא קיים כאן מצוות הקהל, והדבר הזה משמעותו הייתה כמעט כמו מעמד הר סיני. כאן עם ישראל שלא ידע מילה אחת בתורה, הרמב"ן מדבר על זה בפרשת שלח, לא ידעו מילה אחת מן התורה, מצאו כתוב בתורה שבני ישראל צריכים לשבת בחג הסוכות, מי לא יודע את זה היום? אנשים לא ידעו תורה, הגיעו מבבל, לא ידעו שום דבר. ועזרא מחדיר להם את התורה לברידים, וקובע כאן את הנהגת התורה בעם ישראל. זה בעצם המעשה הגדול שמופיעים פה, אני דילגתי על זה, שמותיהם של אנשי כנסת הגדולה. זה המפעל הגדול של אנשי כנסת הגדולה, של קבלת תורה, שאנחנו יודעים כאן התחדשה תורה שבעל פה במידה רבה, תורה שבעל פה ירדה עם משה מסיני, אבל כאן היה חידוש גדול, והמצווה הייתה מצוות הקהל, לא פחות מזה. שוב, בגלל זמן, אני לא אספיק, רציתי להראות חמישה מקומות, אבל בואו נראה עוד מקום אחד, שמה שיש לנו זה מצוות הקהל בחג הסוכות, ויש לי החשבון המלא, זה לא מתאים, זה לא היה מוצאי שמיטה. וכמובן, הפסוקים שכמעט מתבקשים, בחנוכת בית המקדש הראשון, כאן כבר דיברנו בבית המקדש השני, אני חוזר לבית המקדש הראשון, ותשלם, אני קורא בספר מלכים א', ותשלם כל המלאכה אשר עשה המלך שלמה בית אדוני, ויבא שלמה את קודשי דוד אביו ואת הכסף ואת הזהב ואת הכלים נתן באוצרות בית אדוני.
מה ההמשך? אז יקהל שלמה את זקני ישראל ואת כל ראשי המטות נשיאי אבות לבני ישראל אל המלך שלמה ירושלים להעלון את ארון ברית אדוני מעיר דוד היא ציון ויקהלו על המלך שלמה כל איש ישראל בירח האיתנים בחג הוא החודש השביעי חג, סתם חג מה זה? זה חג הסוכות בהמשך מופיע לנו שהוא באמת חגג שם 14 יום חגיגה שהחלה בחטא בתשרי אכלו ושתו ביום הכיפורים שזוהי סוגיה מעניינת מאוד כשלעצמה, כן, ושם כאשר אכלו ושתו ביום הכיפורים, כתוב היעש המלך שלמה, בעת ההיא, אני אקרא ביום המקידש, ויעש שלמה, פרק ח' עדיין, ויעש שלמה בעת ההיא את החג וכל ישראל עמו קהל גדול מלבוא חמת ועד נחל מצרים לפני אדוני אלוהינו שבעת ימים בשבעת ימים 14 יום על יום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך והלכו לעולהם שמחים וטובי לב על כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו כלומר חגגו 7 ימים לפני סוכות סיפור גדול מאוד מה שהיה שם כולל יום הכיפורים וחגגו את חג הסוכות היום השמיני הוא כמובן שמיני עצרת שהיה שם כאשר אז יקהל שלמה ויקהלו על המלך שלמה בחג כלומר הייתה שם מצוות הקהל ההיגיון פשוט מאוד העלו את ארון ברית השם לקודש הקודשים זה היה יום מתן תורה זה היה יום שהמשיך את מעמד הר סיני, את נתינת תורה לעם ישראל. אם נלך בעקבות הרמב"ן, בו ביום, איזה ספר נאמר? נו, קהלת. כן, אז יקהל שלמה, באותה הקהלה נאמר ספר קהלת, שמור רגלך כאשר תלך אל בית האלוהים, וכל מה שקשור בחידוש הברית עם הקדוש ברוך הוא, חידוש הברית עם הקדוש ברוך הוא וספר קהלת שבא ונותן פעם ראשונה במקרא את גזר דינו של היחיד לפני השם את העובדה שכל יחיד יעמוד וייתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא מה שנאמר בתורה זה רק עם ישראל כולו גם כשנאמר פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום זה נגמר שם גופרית והמלך שפה כל הרצה מהר מאוד זה עובר לכל עם ישראל כאן חידש שלמה את הדין ואת החשבון שעתיד כל יחיד ליתן לפני הקדוש ברוך הוא והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה והוא מדבר שם על יום הדין שיהיה ואין שלטון ביום המוות אדם יוכל לשלוט על המוות שלו ולא ימלט רשע את בעליו כלומר אדם גם אחרי מותו ייתן דין וחשבון זה הכל היה חלק מחידוש הברית עם הקדוש ברוך הוא שם אבל כיוון שאנחנו כבר עשינו לגמור, יש לנו 2 דקות, אני אדבר רק על המקרה השלישי ולא על מקרים אחרים שהם מעניינים מעין כמותם. אבל מה שהלב חושק, מה ההמשך? הזמן עושק, רואי לו עבדיה יוסף, אז רק נראה מקרה אחד שהוא לדעתי המקרה החשוב ביותר בעניין הזה, ואני אקרא אותו במלאכים ב' בסוף פרק י' הוא נראה לי החשוב ביותר. זה הסיפור של המרד בעתליה והריגת עתליה ואז מעלים את מי שהיו בטוחים שכבר בית דוד נגמר והלך ולא נשאר שום דבר ומוצאים כמו שמצאו בבית שני פח שמן קטן מונח בבית קודשי הקודשים חתום חתום בחותמו של כהן גדול פח שמן להדליק את המנורה כאן בדיוק כך מצאו את המלך מלך קטן, כמו קד קטן של 8 ימים שמונתון, מלך קטן, מוכבא בקודש הקודשים, מוציאים אותו ומחדשים את מלכות ישראל. זה היה חג החנוכה של הבית הראשון, ואני קורא את הפסוקים הידועים, בעיקר למי שנוהג במנהגי הספרדים, שהם במקרה הזה הרבה יותר יפים ממנהג אשכנז, בהפטרת שקלים, ויכרות יהוידע, יהוידע הוא הכהן הגדול, הוא מתתיהו של בית ראשון. הקנאי, ויכרות יהוידע את הברית בין אדוני ובין המלך ובין העם להיות לעם לאדוני ובין המלך ובין העם. מושיבים בידיים של המלך את שני לוחות הברית, קורטים את הברית וכאן אנחנו מבינים מהו תפקידו של מלך בעם ישראל. להיות אחראי לברית בין השם ובין העם. זוהי האחריות לברית בין השם ובין העם. זאת בעצם יסודה של מצוות הקהל בידי המלך לחדש את הברית בין השם ובין העם.
משהו שבמשהו מהעניין הזה אולי יש לנו כאן בהקהל הגדול שלנו מקץ שבע שמיטות שאנחנו מגיעים לכאן, והמטרה היא אותה המטרה מעבר לחוויות של כל מיני מתנפחים ושל כל מיני חדרי בריחה ושל כל מיני חידונים וגם החוויה הגדולה של המפגש בין כולנו. המטרה היא לחדש את הברית בין השם ובין העם. זוהי המטרה שלנו, לחדש את הברית שלה, לתת לה מחדש את הצבעים החדשים שלה, וללכת ולהוביל את זה לכל האומה עד בעזרת השם המסיבה הבאה, בעזרת השם בקרוב בשנת היובל הבאה. להתראות עם כולכם שם.